בוקר טוב לכולם. אנחנו לומדים שיעור מספר 63 בהקדמה לתלמוד 10 ספירות, ואנחנו נמצאים בעמוד קוף, באות קוף קפה. אות קוף קפה. למדנו בשיעור הקודם שהמובאה ממסכת תענית מספרת לנו שעל האדם להצטער עם הציבור. כתוב, בזמן שהציבור שרוי בצער, אל יאמר אדם, אלך לביתי ואוכל ואשתה, ושלום עלייך נפשי. ואם עושה כן עליו, הכתוב אומר, והנה ששון ושמחה, הרוג בקר ושחוט צאן, אכול בשר ושתות יין, אכול ושתו, כי מחר נמות, ככה הוא אומר, וכן הלאה. אלא מסכם, יצייר אדם עצמו עם הציבור, ואז זוכה ורואה בנחמת הציבור. אז שואל בעל הסולם מספר שאלות על המובאה הזאת, והעיקרית ביניהן, מהי המידה של רשעים בינוניים וצדיקים? ועונה, שכולם, גם רשעים, גם בינוניים וגם צדיקים, הם באדם אחד. רשעים, מי שנמצא בהסתרה. בינוניים, מי שזכה לתשובה מהירה. צדיקים, מי שזכה לתשובה מאהבה. שואל, אם אדם הכריע את העולם כולו לכף זכות, הרי מה זה אומר? שכל זדונותיו נהפכו לזכויות. אז מה הקשר לציבור? מדובר על עצמו, למה זה מדובר על ציבור? הוא עונה על זה. אם יצטער עם הציבור, אז האני שלו, למה שהוא קורא עצמי או אני, מתרחב לכל הציבור. ואז יכול לאהוב במידה השלמה. ואז גם הזדונות וגם דעת הציבור שלו, או נחמת הציבור, יכולה להיות שלו. אז צער הציבור גם יכול להפך לאיזושהי אהבה גדולה ונצחית. עוד פעם, תלוי מי האני שלו. אם האני שלו הוא אני פרטי, רק שלו עצמו, אז רק מה שקורה איתו עצמו, רק הזדונות הפרטיים שלו הופכים. הפרטיים שלו הכוונה של גופו. אבל הזדונות של הציבור לא נהפכים לו לזכויות. אז הוא לא רואה בנחמת הציבור. אבל להבין, כשאומרים ציבור, מדברים על האדם עצמו. הרי אמרנו שרשעים בינוניים וצדיקים מדובר באדם עצמו. אז מה זה עצמי שהוא ציבורי? כמו שאנחנו רואים, יש אדם ציבורי שדואג לציבור. הוא בא לבית המדרש, מה שמעניין אותו זה מה קורה עם הכלל, לא רק מה קורה עם עצמו. זה אדם יותר ציבורי. אז הוא גם נהנה בנחמת הציבור. לא הציבור הכללי, אלא הציבור החלקים שלו שבאים בממשק עם העולם. למשל, כשאני אוכל, עכשיו אני אוכל אוכל, אז אני נהנה מהאוכל. זה משהו שקשור לגוף שלי. חברי לא יכול ליהנות מזה שאני אוכל. יכול ליהנות מזה שהוא שמח שהנפש שלי נהנית. הוא לא נהנה בטעם שאני מרגיש בטעם. הוא יכול ליהנות מזה שהוא קשור לנפשי, והוא נהנה מזה שאני נהנה. אבל את התענוג של החוש הגופני שלי, הוא לא יכול להרגיש. אבל כן יכול להרגיש את הנעתי. לכן בעניין הגופני הפרטי, כל אחד מצוי לעצמו. אז אם הוא חושב רק על עצמו, אז מה אכפת לי? אם הקציצות האלה טעימות לי, אז הם שלי. אבל אם נתתי לחברי לאכול מהקציצות האלה, ועכשיו טעים לחברי, אני לא יכול להרגיש את הטעם שטעים לו, אבל אני כן יכול לראות את התענוג שלו ולהתקשר אליו, ואם אני אוהב אותו, אני מאוד שמח שהוא נהנה. אז לכן אנחנו מבדילים. אבל אם אני לא קשור אליו נפשית, או אני חי רק חיים
שהם חיים גופנים. מה אכפת לי אם הוא נהנה או לא? אם נתתי לו את הקציצות והוא ישלם לי משהו על זה והוא ייתן לי גם מהקציצות שלו, כשהוא יכין, הבנתי, משתלם, יהיה לי טעים אחר כך. אבל זה רק מחשבה על עצמי. הנשמה מכירה את המקום המשותף ביני לבין חבריי. גוף, מחשבה גופנית, לא רק גוף גשמי. מחשבה גופנית מכירה רק אותי. ואז כל המחשבה, מה יצא לי מזה? ואז אני או אני מאוד מאוד פרטי. אז על זה בא במסכת תענית ומספר לנו שהאדם נכון שיצטער עם הציבור. ואם הוא לא יודע להצטער עם הציבור והוא אוהב רק את עצמו, אז רק בנחמת עצמו יראה ולא בנחמת הציבור. זאת אומרת, הנשמה שלו לא באמת תתוקן. קוף קפה. ועוד צריכים לזכור. שאי אפשר לזכות לבחינה ד' של אהבה אמורה, אם לא שיזכה קודם להשיג לבחינת גילוי פנים. העתיד לבוא לכל העולם. למדנו שיש הבדל בין גילוי פנים של מדרגה ג' לבין גילוי פנים של מדרגה ד'. גילוי פנים של מדרגה ג' זה מה יקרה איתו, שכל זדונותיו שלו נפחים לזכויות. שכבר בטוח מכאן והלאה שהבורא עושה איתו רק טובות, אבל עם הציבור או עם העבר שלו הוא לא יכול להבין. הוא עדיין לא תיקן את תת המודע שלו. אז הוא אומר, עוד צריך לזכור שאי אפשר לזכות לבחינת ד' של אהבה אמורה, אם לא שיזכה קודם, להשיג לבחינת גילוי פנים מעתיד לבוא, לא רק לעצמו, אלא למי? לכל העולם כולו. שבזה ככה יפה להכריע גם את כל העולם לכף זכות. כדברי רבי אלעזר בן שמעון. וכבר נדבר שעניין גילוי פנים מחויב להפוך כל צער ועיצבון שבאו בעת הסתר הפנים ולעשותם לתענוגות נפלאים עד כדי להצטער על מיעוט היסורים שסבל. כמו שראינו במשל של אותו אחד שקיבל מלכות, אומר למה לא קיבלתי 10 מלכות? אם על כל מכה ומכה קיבלתי 1,000 זהובים, חבל שלא נתנו לי 10 מלכות. אבל יותר בקל להבין, בן אדם הגיע לארוחה, אבל הוא לא ממש מאמין שחברו מכין אוכל טוב. אז הוא אוכל בדרך פלאפל, אצל דרורי. אכל מנה פלאפל, היה לו טעם, אכל עוד מנה. הגיע לסעודה של חברו, איזה מעדנים, דברים שחלם עליהם, זוכר אותו, אותה מבית סבתא, הגיע, אבל אין לו, לא רעב. מה הוא אומר לעצמו? חבל, לא באתי רעב, אבל רעב זה טוב? כן, רעב זה טוב. אם לא באתי רעב לסעודה של חברים, לא באתי רעב לקדוש ברוך הוא, אם לא באתי עם צער, שזה רב, סקרנות, חיסרון. אם לא באתי עם חיסרון, איך אני אקבל את המילוי? אבל מתי יש בעיה? אם הייתי רעב, ואני לא יודע אם מישהו ייתן לי לאכול, אז זה מאוד מציק כשאתה רעב ואין לך מה לאכול. כשאתה סקרן ואתה לא יודע, אחד הדברים שמקשים על בני אדם, אני לא יודע מה הולך להיות. תזכרו בקורונה, שהייתה כזאת אנדרלמוסיה, אף אחד לא ידע מה הולך לקרות, מי יקרה, כל יום היו נותנים הוראות אחרות. למה זה קרה? מה הציק לבני אדם? חוסר הידיעה. לא יודעים מה יהיה. חוסר הידיעה בדברים שחשובים לאדם, הם מאוד מקשים על האדם. לכן, להצטער
זה לא דבר רע. בתנאי שאני רואה את התמונה הכללית. אנחנו משתמשים עם נקודת הצער, וזה חלק מהמבנה, כל הרגשות השליליים הם חלק מהמבנה של העושר והרצונות החיובים. זה כמו שאנשים רגילים לומר אולי בפשטות, בפשטנות אולי, אין רע בלי טוב. הגון אין רע בלי טוב. אין תענוג בלי רצון לקבל, לזה הם מתכוונים. לא אני עכשיו צריך להיות גנב ובשביל זה אני אהיה אדם ישר. לא, לא לזה הכוונה. לא רק אם אני רואה גנבים אז אני יודע מה זה אנשים ישרים. אם אני רואה רוצחים אז אני יודע מי זה אנשים שמצילי חיים. לא, לא כך. לא זה הרעיון. הרעיון הוא שהיות ואנחנו נבראים ועצם הנברא הוא רצון לקבל. אז אין מילוי, אין הרגש של המילוי, בלי הרגש של החיסרון המוקדם. אבל אם אני רואה אותם מיחד, אז חייב שיהיה רצון לקבל עם השפע. לא יכול להיות רק שפע בלי הרצון לקבל, אני לא תופס אותו. זה הכוונה אין רע בלי טוב. אז כיוון שכן, אם מצטער על מיעוט האיסורים שסבל, אחרי שכבר יש לו את המתנה, יש לשאול, אדם כשהוא מכריע את עצמו לקו זכות, הוא ודאי זוכר כל הצער והמחרובים שהיו לו בשעת הסתר הפנים. לכן, יש מציאות שכולם מתהפכים לו לתענוגות נפלאים כאמור. אך כשהוא מכריע את כל העולם לקו זכות, מאין ידע את הצער, מאין יודע את מידת הצער והמחרובים של כל הבריות, שבעולם סובלים כדי שיבין אותם. איך הם מוכרעים לך בזכות באותו האופן שביארנו באדם בהכרעת עצמו. כי אם אתה אומר לי, תראה, זה הכלל. אם הוא זוכר את הצער, אז נראה לו טוב, כשהוא מקבל את הטוב. אם הוא לא זוכר את הצער, איך יהיה לו טוב? אז הוא אומר, באדם עצמו הוא זוכר כל הדברים הלא טובים שקרו לו. הוא אומר, פעם הייתי עני, לא היה לי מה לאכול, עכשיו ברוך השם, התמזל מזלי, קיבלתי עבודה טובה, קיבלתי ירושה, עכשיו טוב לי. אבל אם תמיד היה לך טוב, לא היה לך אף פעם בעיה של אין לך פרנסה. אז אתה לא תרגיש את הטוב. אז הוא אומר לנו, כשאני זוכר את כל הצער והמחרובים, זאת אומרת, אני חווה את הרצון לקבל, אז יש לי על מה לקבל. אם תרצו בחוכמה, אם העליתי את האחפ על מדרגה מסוימת, על המדרגה הזאת אני מקבל את ההערה. אם העליתי רצונות, אחב זה רצונות, הרצון לקבל. אם העליתי רצונות של מדרגת נשמה, אז אור שאני אקבל זה אור של מדרגת נשמה. אם העליתי חסרונות של מדרגת חיה, אני אקבל אור של מדרגת חיה. על זה אומר, אין רע בלי טוב. מה הכוונה אין רע בלי טוב? טוב זה התלבשות אורות בכלים. רע זה כלים. איך יכול להיות שההתלבשות אורות בכלים אם אין לי כלים? אין רע, אין טוב בלי רע, אין התלבשות אורות בכלים בלי כלים. טוב, זה מאוד פשוט. אבל מה הבעיה? שהיות ואנחנו לא יכולים לתפוס ישירות את ההתלבשות אור בכלי, אלא התפיסה שלנו היא מההיעדר להוויה, מהחיסרון לשלם, אז אני צריך להרגיש קודם כל את זמן החיסרון. אז על זה הוא שואל. אם אתה לא מרגיש את החיסרון של הציבור, אז איך אתה מרגיש את התענוג של הציבור? אין לך כלי, להכיל, אין לך כלי לקבל את התענוג. לא העלית ביקוש, רצון, רב, סקרנות על הציבור. אם אין לך חיסרון שחברך ראובן יצליח במבחן,
אז אם הוא יצליח או לא יצליח, באים ומספרים לך, אתה יודע, ראובן יצליח במבחן. בסדר, איזה יופי, כל הכבוד, יישר כוח ראובן. אבל אתה לא באמת מתרגש, לא אכפת לך. אבל אם אכפת לך, אז אתה תהנה. תקבל את האור. על זה יש לשאול. אנחנו רואים הרבה חיילים, לדאבוננו יותר מדי, שנפצעים, ואפילו דברים יותר גרועים מזה, אפילו לא טוב להעלות אותם על דל שפתנו. אפילו יותר מסתם פציעות. ויש אנשים שמאוד כואב להם, ובאמת זה צריך לכאוב. אבל זה רק גשמיות. אז מה אם זה רק גשמיות? מה, לא לכאוב על בן אדם שקרה לו ככה? שקטו לו איברים, שנפצע קשה, ש... אבל אנחנו חייבים להתעורר. הגשמיות היא לא העניין. אבל אני חייב לכאוב את זה כדי שזה יעורר אותי לחיסרון הרוחני. אתם רואים כמה אנשים, כמה יהודים טובים מתבוללים בארצות נחה. למה זה לא כואב לאנשים שאיבדו את יהדותם? או אנשים שמשתגעים, או אנשים שמתאבדים. כמה מתאבדים בשנה? לא יודע בדיוק, אני חושב שכ-600, 650. הנה, אני רואה מישהו כבר בודק לי. למה לא עושים מזה כזה רעש גדול בתקשורת? הרי הם גם מקפחים את נפשם. וזה לא רק בגללם, זה בגלל שהחברה לא נותנת לזה מענה מספיק. אז צריך לראות, כשאדם מצטער, על מה הוא מצטער. על מה אתה מצטער? אם אתה, יש לך שכל להצטער על זה שאתה רחוק מהשם? או שאתה מצטער רק אם עשו לך דוח תנועה? או אתה מצטער רק אם לא נתנו לך כבוד? על מה אתה מצטער? לפי הצער שלך, ככה אתה מקבל את השכר. זה הכלי שלך. ואז זה לא ממלא אותך. כי יש לך בפנים חיסרון אמיתי אחר. אם לא תעורר אותו, אם לא תעורר חיסרון של אדם, אז אל תבקש שיתנו לך אור של אדם. כי אם נתנים לך אור לא של אדם, אז אתה לא מסופק. אתה מסופק לרגע, כמו בעל חיים, ואז זה נעלם ממך. אז על זה הוא שואל, אדם שמכריע את עצמו לקו זכות, אז הוא אומר, אז אם הוא, כך הוא זוכר, את כל האיסורים שלו נהפכו לזכויות. כל הזדונות נהפכו לזכויות, אבל איך הוא עושה את זה עם הציבור? עונה. וכדי שלא תהיה קו הזכות של כל העולם חסרה, בית שיהיה מוכשר להכריע אותם לקו זכות, אין לאדם שום תחבולה אחרת, אלא שיראה להצטער את עצמו תמיד בצרת הציבור. ממש כמו שמצטער בצרותיו עצמו. כי אז תהיה לו כף החובה של כל העולם מוכנה בקרבו, כמו כף החובה של עצמו. באופן שאם יזכה להכריע את עצמו לכף זכות, יוכל גם כן להכריע את כל העולם לכף זכות, ויזכה לבחינת צדיק גמור. אתה רוצה להיות צדיק גמור, אתה צריך להצטער עם הציבור. כואב לך שהעולם היהודי כל כך עסוק בחיצוניות או לא כואב לך? זאת אומרת, מה אכפת לי? אני אשב, אני אלמד בבית המדרש, אני אעשה את העבודה שלי, זה עבודת הפרט, מה אכפת לי מהציבור? או שאתה אומר, רגע, אם הרוחניות שלי היא רוחניות פרטית, אז זה מדרגה מאוד נמוכה, רק על זה אני יכול להתקשר לבורא ולעשות רצון השם, לקבל שכר כראוי. אבל השכר האמיתי של האדם, זה לא שכר בגלל שהוא רוצה תענוג, הוא רוצה לעשות את רצון השם. הקדוש ברוך הוא רוצה שנהנה. הוא רוצה שנקבל את ההטבה.
אז אני צריך להכשיר את עצמי לקבל את ההטבה הזאת. איך אני אכשיר את עצמי? אתה רוצה להיות אדם גדול, אל תחשוב רק על עצמך. אתה רוצה להיות אדם גדול, אל תחשוב רק על הרגע הזה, מה אני נהנה ביום או בשבוע או בחודש הקרוב. תחשוב לטווחים ארוכים, אם אפשר לטווחים נצחיים. תחשוב לא רק על עצמך, תחשוב על ציבור קצת יותר גדול ממך, עליך ועל חברך, עליך ועל משפחתך, עליך ועל קהילתך, עליך ועל עמך, עליך ועל האנושות כולה, עליך ועל כלל האנושות, גם העתידה לבוא. אתם רואים כמה ירושה, למשל, נתן לנו בעל הסולם, הארי הקדוש, רבי חיים ויטל, הגאון מבילנה, הבעל שם טוב, וכן הלאה. כמה הם השאירו לנו, כי הם חשבו על הדורות הבאים, כמה רבי שמעון ברוך היה כתב את הזוהר, הוא ידע שזה לא לדורו. וזה לא שהיה להם איזושהי קהילה לרבי שמעון ברוך היה של אלפי אנשים. כמה הם היו שם בעידרה? 10 אנשים, 12 אנשים. וציבור עצום היום, לעתיד לבוא היום, מאות אלפים עולים לקברו של רבי שמעון, בזכות הזוהר הקדוש. הוא עשה את זה לעצמו, הוא חשב על עצמו, הוא ידע, הוא לא צריך לכתוב לאף אחד. כל אחד יכול לשאול את עצמו, האם אני רוצה להרחיב את גופי? האם אני רוצה לחשוב רק על עצמי? מזה מתבאר לנו, אומר בקוף כבר, שאם האדם אינו מצטער עם הציבור, נמצא שאפילו בעת שזכה לתשובה מהירה, שהיא מידת בינוני, אומר עליו הכתוב, והנה ששון ושמחה, פירוש האדם שזכה לברכה של עולמך תראה בחייך ורואה את כל שכר המצווה שלו המוכן לעולם הבא. הנה הוא ודאי מלא ששון ושמחה. ומה הוא אומר לעצמו? בוא נהנה. הרוג בקר ושחוט צאן, אכול בשר ושתות יין, אכול ושתו כי מחר נמות. כלומר, שמלא שמחה גדולה מחמת השכר המובטח לו לעולם הבא. זה שאומר בשמחה רבה כי מחר למות. ואגבה את עולם הבא שלי משלם לאחר מיתתי. אומנם, מה כתוב על זה? זה טוב או לא טוב? הרי נהיה לו ששון ושמחה, עולמך תראה בחייך. הוא אומר לנו, תראו, זה מאוד קשה, ונגלה באוזני השם צבקות. אם יכופר העוון הזה לכם, אתם מותון. אם אתה תקנת את עצמך, נהיית צדיק, אבל לעצמך, הגעת למדרגת רוחניות, אבל לא חשבת על חבריך, לא יכופר לכם העוון הזה, אתם מותון. כלומר, שהכתוב מוכיח אותו על השגגות שבידו. למה? כי עושה תשובה רק מהירה. תשובה מהירה, כל זדונותם נעשים לו, הוא יל לשגגות. תשובה מאהבה, כל זדונותם נעשים לו לזכויות. כי נדבר שעושה תשובה מהירה, זדונות נפחים לו רק לשגגות, ואם כך. מכיוון שלא צייר עצמו עם הציבור, ואינו יכול לזכות לתשובה מאהבה, אשר אז הזדונות יהפכו לו לזכויות, אם כך. הכרח הוא אשר לשגגות שבידו לא תהיה שום כפרה בחיים חיותו. איך יוכל לסמוך בחיי העולם הבא שלו? וזה שאומר הכתוב, אם יכופר לכם העוון הזה, דיינו השגגות, אל תמותו. כלומר, בטרם שימות, והרי הוא נמנע מכפרה. לכן אדם צריך לראות שהוא יודע להצטער עם הציבור. כמובן שהדבר החיצוני והגשמי הפשוט שאיכפת לו מה קורה עם הציבור ולא רק עם עצמו.
אבל שיהיה אכפת יותר מבחינה פנימית ולא רק מבחינה חיצונית. בבקשה. לא הבנתי מה הקשר בין זה שיש לו צער בצער בצערת הציבור או שמחה בשמחת הציבור לבין זה שההזדמנות נהפכות לזכויות. עוד פעם, סליחה. אם אפשר להסביר שוב מה הקשר בין זה שהוא הגיע למדרגה שיש לו צער בצערת הציבור או שמחה בשמחת הציבור לבין זה שההזדמנות נהפכו לו לזכויות. כי הוא לימד אותנו שכשאדם עושה תשובה, תשובה מיראה, אז כל זדונותיו נפחים לזכויות. אבל תשובה מיראה, זה עוד לא מתחשב בצער הציבור. כדי להגיע לתשובה מאהבה, הוא צריך לקבל את השכר הזה, את הגילוי הזה, כלפי כל הציבור. והוא לא יכול לקבל את הגילוי אם הוא לא מצטער עם הציבור. כי הרי אמרנו שיש יחס בין הרצונות שהוא מעלה לבין ההערה שהוא יקבל. והוא לא מעלה את הרצונות של כלל הציבור, אז הוא לא יכול לקבל את השכר של כלל הציבור. שואל עמיתי, אבל מדוע שאחשוב על העם או על העולם לטובה? הרי אפשר לראות כמה שרויים בחיצוניות, ולמה לי להיות שותף עמהם? התשובה היא, כי אין לך ברירה. זו המציאות, אתה שותף איתם. רק השאלה אם אתה מסכים או לא מסכים. לדוגמה, אם בן אדם אומר, למה שאני עכשיו רגליים יהיה שותף עם הידיים? לידיים יש בעיה, נשברה היד. הרגליים אומרות, מה פתאום שאני אסכים ללכת לרופא? שהידיים ילכו לרופא. אומר, טוב, זה ברור. זה ברור מכיוון שאנחנו רואים בחוש שהידיים והרגליים שייכים לגוף אחד. אבל הרי הקדוש אומר לנו שכולנו נשמות שבאנו מנשמת אדם הראשון. אז אם כך, אנחנו צריכים כולנו לדעת שאנחנו גוף אחד, גוף נשמתי, גוף רוחני. אבל גוף אחד. וגם אם אני לא יודע איך ולמה, אם הציבור יצטער, לכולם יהיה לא טוב. אז אם היד שלי תכאב, יכול להיות שאם זה כאב קטן, הרגל לא תרגיש. אבל פתאום אנחנו רואים שיש דלקת לבן אדם במקום אחד, ביד או ברגל, זה מתפשט לכל הגוף. לפעמים קורטים לאדם יד או רגל, בגלל שזה מפריע לכל הגוף. שואל אהרון נייס, מה הכוונה להצטער מבחינה פנימית? להרגיש את החיסרון. זה להצטער. שמכיוון שאנחנו עובדים במסגרת של זמן, אז יש זמן שבו צריך להצטער. כמו אני, יש זמן שאני בו רעב. זה נקרא להצטער. בגלל שאנחנו יודעים שאנחנו הולכים לאכול, אז אנחנו לא מרגישים את זה כסבל. אבל צער זה רגש חיסרון. זה מותר. כן לבי. מתי נחשב שאדם עשה תשובה מהירה? אחרי שכל זדונותיו נעשים לו לשגיגות ונהיה לו גילוי פנים. גילוי פנים זאת אומרת שכבר יש לו הכרה וידיעה ברורה שיש בורא בעולם והוא משגיח עלינו. שזה קורה על פי הבורא. למשל, אנחנו רואים הרבה אנשים שמתביישים מה יגידו עליהם אנשים. ואם אנשים היו רואים אותם, אז הם לא היו עושים דברים מסוימים. אבל הרי הבורא רואה אותם, לא? ובשכל הם מבינים שהבורא רואה אותם. אבל הם לא חיים כאילו הבורא רואה אותם. אבל לפני אנשים הם לא היו עושים את המעשים הללו. היו מתחבאים. אחרי הקיר, אחרי סטנדר, היו בורחים. לכן אדם, אם יש לו גילוי פנים,
אז אמרנו, יש בית הסתרות ובית גילויים. הסתרה הראשונה, שהוא לא מכיר בכלל שיש בורא. הסתרה שנייה, זה נקרא הסתר תוך הסתר, שלא מכיר שיש בורא, בטח שלא מכיר בהשגחת הבורא. הסתרה שנייה שמכיר שיש בורא, אבל הוא לא משגיח. יש בורא, הוא יושב למעלה, יש כוח עליון, הם קוראים לזה. אבל הוא לא מתערב בעניינים הקטנים שלנו פה. האדם, זה תלוי באדם הכל. אז זה נקרא הסתר א'. גילוי, שכבר יודע שיש משגיח, ויודע שהוא טוב ומתאים, ומכאן והלאה, הכל בא ממנו, אבל לא יודע לקשר את זה לענייני העבר או לכלל הציבור. ולא לענייני העתיד. כשיש לו גילוי שלם, אז ברור לו שמאז ומתמיד הבורא עשה רק טוב, לא בגשמיות, בנפש. וגם לעתיד לבורא יעשה רק טוב, לא ולכל הציבור כולו. זה גילוי הבית. כאשר למתאבדים אני רואה ששולחים לי שזה מעל 400 איש בכל שנה. וזה הולך ועולה. אז אדם שעשה תשובה מהיראה, הוא כבר עבר את המחסום? למה אתה קורא מחסום? בעצם שהוא כבר גילה את הרוחניות. שמה? שהוא גילה את הרוחניות. לא, זה לא מספיק לי לגלות את הרוחניות. אלא צריך יותר מזה. אני מבין שיש קהילות שמדברים על המחסום הזה שצריך לעבור, אבל זה לא שפה של הרבש, לא על זה הוא מדבר, כתב איזה פעם באיזושהי נקודה, אבל באופן כללי, יש מציאות שאדם, יש לו גילוי רוחני, שכבר מכיר בזה, וודאי לו שצריך לחיות חיים רוחניים. זה עוד לא גילוי פנים. זה עדיין לא, זה רק התחלה של העבודה. כשלא עבר את זה, אפילו לא מתחיל לעבוד. רוב האנשים מכירים שיש רגש, רוצים להרגיש טוב, ובעולם הגשמי לא מרגישים טוב. אין להם עניינים חברתיים טובים, לפעמים טוב, לפעמים לא טוב. אומרים טוב, אומרים ששם טוב ברוחניות, אז הם מכירים רגש. זה קצת קרוב, זה השלכה לרוחניות, אבל זה לא ממש רוחניות. שאלה ביוטיוב. של יהודה. כיצד נכון להתייחס להיקף המושג ציבור? האם גם אומות העולם, ואיך נכון להתייחס לשונאי ישראל? אז יש בזה בית שלבים. יש מחלוקת בין רבי אלעזר לחכמים, האם הערבות ההדדית היא ערבות של עם ישראל או של כל העולם? חכמים אומרים של עם ישראל, רבי אלעזר אומר של כל העולם. אומר בעל הסולם על המחלוקת הזו. יש שני שלבים, שלב ראשון הערבות היא עם עם ישראל. שלב שני עם כל האנושות, הרי כל האנושות נובעים מהאדם הראשון. לכן הערבות עם כל ישראל. הוא שואל, אבל מה עם שונאי ישראל? הם לא שונאים את ישראל, הם מתבלבלים רק, זה רק קליפה. כולם אוהבים את ישראל. איך בן אדם, זה כמו שתגיד, אם הילדים לא אוהבים את אבא שלהם, הם מתבלבלים, ברור שהם אוהבים את אבא שלהם. הנשמה אוהבת. האנשים, כל האנושות אוהבים. אני לא צריך לחיות ככה ולא להיות עיוור כמובן. שמי שרוצה לבוא לפגוע בי ודאי, שהוא פועל לצד הקליפה שלו ואני צריך לעצור אותו. אבל בסופו של דבר, כמו שאני רואה חבר
שלא אוהב אותי, או חילונים שלא אוהבים דתיים, האם אני אגיד שהם שונאים אותי? כשבן אדם אוהב, ואהבה נכזבת, אז הוא שונא. אם לא, הוא פשוט אפתי, הוא לא אכפת לו מהשני. זה רק הצד השלילי של אהבה, זה לא לא אהבה. זה רק ביטוי לא כל כך טוב, לא כל כך מוצלח של קשר, השנאה הזאת. הם מרגישים קשורים אלינו מאות העולם. בגלל זה הם שונאים אותנו. אם לא מרגישים קשר אלינו, היו אפתים אלינו, כמו שלא אכפת להם מה קורה עם איזשהו עם רחוק מהם שהם לא מדברים עליו. עלינו מדברים כי מרגישים קשורים אלינו. אנחנו צריכים להגיד להם, גם אנחנו אוהבים אתכם, אתם רוצים לפגוע בנו? גם אנחנו אוהבים אתכם, אבל לא ניתן לכם לפגוע בנו. את האהבה שלנו תתבטא לפעמים בזה, שנכניס אתכם לכלא. טוב, אז נעשה סיכום של מה שלמדנו היום. אז היום דיברנו על כך שהיינו צריכים קצת תשובה על מה שכתוב במסכת תענית שצריך להצטער עם הציבור. והבנו שלהצטער עם הציבור זה אומר שלפי הרצון, שזה נקרא כשהוא ריק מאור, כך נרגיש את התענוג. כך נרגיש את ההערה, את הגילוי. ולכן באופן פשוט, אם אתה לא מצטער עם הציבור, אין לך את החיסרון של הציבור, אז לא תזכה בנחמת הציבור. וממה זה נובע שבכלל צריך להיות לי אכפת מהציבור? עד כדי שאומר לנו הבורא יתברך, אומר, אם מכופר לכם האבון הזה, זאת אומרת שזה מצווה לאהוב את כל הציבור, לאהוב כל אדם. גם את הגר, גם את הגר אתה צריך לאהוב. גם את האדם, גם את הגוי אתה צריך לאהוב. את כל בני האדם, זה יציר השם יתברך. זה לא אומר שאתה יכול בבת אחת, אבל לנו כעם אכפת מאומות העולם? או שאנחנו רוצים רק שלא יעשו לנו בעיות, הם יהיו שם, אנחנו נהיה פה ולא צריך בעיות. אומר, אנחנו צריכים כעם, כבני אדם, לרצות את טובת הציבור, ובזה גם נקנה את נחמת הציבור, וזה הבסיס לעשות תשובה מאהבה. אל תחפש רק רוחניות פרטית. זה רק שלב בדרך. אתה רוצה להתקדם, אתה צריך לחשוב גם על השאר. לא צריך שאת כל הפרטים נתקן באנושות. אם נגיע לכלל שיש לו השפעה ציבורית כזאת, שהשפעה ציבורית כללית, ממילא כל הפרטים יתוקנו. לא צריך לפגוש את כל התרגילים שאני מכיר. הבנתי את הפונקציה, כל תרגיל שיגיע יתוקן. לא הבנתי את הפונקציה, כל תרגיל, אני רואה את זה כאינסוף תרגילים, כמה אני יכול לפתור. כמה אנשים אני אפגוש כדי לתקן אותם אחד לאחד. לא, אבל אם אני אצר אווירה, כל הפרטים יתוקנו. אם אני אתקן את כלל הגוף, גם מקומות שלא ידעתי עליהם אפילו שהם חולים, גם הם יטופלו. עד כאן היום, תודה רבה.